טובים מאלה. החדשות היו קטנות והיום הם גדלו וזה לא פלא. אתה בעניינים ואין לך לאן לפנות, יד ביד הולכים בטיילת משנים נושא. חשוב יותר להיות שפוי ולא לדעת מה קורה. איי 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 איי, העולם שמח, העולם זורח, העולם שוכח. איי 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 איי, העולם שמח. מה העניינים יאנה? מעולה, מה העניינים? בסדר, מה אנחנו עושים? אנחנו כרגע בדרך לתל אביב ואנחנו הולכים להרים שוט עם כל אזרחי תל אביב, לשתות יחד, ואני מקווה שיהיה כיף. עיתונים בבוקר, בערב ובצהריים, העסק של החדשות תמיד חדש יותר מדי. איי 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 איי, העולם שמח. איזו ברכה. שיהיה לכם לחיים, אחלה שבוע. העולם זורח, העולם שוכח. איי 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 איי, העולם שמח. טוב, על החיים, על שווייץ, אנחנו לא, היא גרמניה, אבל אנחנו כבר מכשיר שבונים אותו ביפן ומביאים באונייה, מספר מה לפני שעה קרה כאן. באופן מיידי צרות שלו צרות שלך, ואני יושב במקלחת מסרב לצאת, ואם תשמע דבר חדש תודיע לי אך לא כעת. איי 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 איי, העולם שמח. העולם זורח, העולם שוכח. איי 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 איי, העולם שמח. שיהיה לנו אחלה יום ראשון, תהנו, תעשו חיים, החיים נגר. America, I don't miss you at all. I like Israel better. Salute. Non mi piace l'Italia, amo Israele, it's the best. Salute, salute. מזל טוב. יש לנו חבורות כבר. מזל טוב. רוצה גם? אוקיי. מזל טוב לנו. מזל טוב חבר'ה. מזל טוב, מזל טוב.
say L'chaim. This is my first evening in Israel, and I intend to have a lovely week there. You know, I think people need to relax more because, you know, non-stop working brings stress and bad mood and, like, you know, people should love each other. Yeah, cheers to that. Play some guitar, have some Jägermeister. Salud. L'chaim. Yeah, L'chaim. Roland Münsterland forever. Münster ist immer noch geiler. May God bless you. לחיים. תהיה לחיים ולכל תושבי ישראל לחיים. ביי. להתראות. סלאם תן. היה נחמד. ביי.